מצלם. אבל שזה לא יהיה נמוך. מה קורה? כאן אמר המטורף. היי בייבי. מי שחושב שאני נראה טוב ורואה אותי עכשיו ביוטיוב, רואה את הסרטון הזה, שיעשה שם לייק, נכון זה נקרא? תעשו לייק. אני בעיקרון, בוא נסביר לכם, אני אוהב הכל. לא יודע איך אני נראה לכם, אם אני נראה לכם סטרייט או... אני בעיקרון אוהב גם קוקסינלים, אז גם אני רוצה לייקים קוקסינלים. אני לא יכול לחשוף אני גר, אבל אני אגיד לכם לאזור הצפון. שומעים אותי? ואני אוהב מאוד המצלמה שהיא פוקוס. עכשיו, תן להם לוק על הגוף, אתה מבין שהם יראו. תן לי קלוט הברכה. לך טיפה לשמש. עכשיו. אני קצת טעימה מהבטן. גילחתי, אני מגלח פה. רואים? תן פוקוס לפה, שיראו אני מגלח. כן, אנשים, אני יודע שאתם עכשיו כולכם עושים ככה, אבל בואו נעצור הכל. בואו תדברו חבר'ה. מהו מפורסם, ואני הולך להוציא המון סרטונים. יש לי צלם, אני לא יכול לעשות את השם שלו, אבל אני אגיד לכם, אנחנו נעשה פה המון סרטונים שיריעו לכם את התוכנית. ואני גם אהיה במצעד הגאווה הקרוב. חבר'ה, אז כדאי לכם לבוא. בקיצר, עכשיו תלם אותי קצת הולך. עד בשם. כוח עד. יכול לשאול אותי שאלות, כאילו... אתה רוצה לשאול? איזה חום, אמרנו עושים בשביל פרסום, מה לעשות? תראה את הים גם. זה ייראה הוואי. איפה יציב? לא תגמור על המצלמה, Work it, girl. בוא נשים הלשון מקרוב רגע. איפה? זה המצלמה? וואו. סק. עוד פעם? עוד אחד? אתה גומר מזה? עד הפנייה שמאלה, טוב? מה, אתה מתפתח עם אנשים? אתה עושה ממני זה? מה קשור? לא, כי... מה? לא נעים ללכת ככה מצלמה וצלם. אז מה? אני אצלם אותך זה לא נעים לך, תחיה את החיים, מה אתה? תצלם אותי חצי כאילו, ואחר כך אותם בזה. באוכל. כמה זמן אנחנו מצלמים? 3 דקות וחצי? כמה זמן זה עולה ביוטיוב? ככה, זה כמה דקות. זה יהיה ביוטיוב? איך אני מוצא את זה אבל? צריך לרשום שם לסרטון. לא? כן. אתה בוחר? תגיד לי אתה, מה אתה רוצה? מאור החרמן. לא. זה אישה סכינה סקסית, תצלם אותה. לפני שהיא באה אני אומר לך את זה. טוב, בוא אני יותר אחי. רגע, שנייה, אני רוצה שיראו את האוטו שלי. טוב. הזכרתי אותו לאנשים, אבל... רואים, כל זה שלי, כי בוא תראה. תגיד שיהיה המשך בקרוב. אז אנחנו עכשיו נלך לאכול, ועוד מעט יהיה המשך. רגע, אני אעשה עוד ליקוק.